והמשכתי, ואז מתוך זה באו המילים. וואלה. כן. זה כאילו, התחושה שלי הייתה שאני רוצה לצעוק משהו, זאת אומרת שאני רוצה, לא לצעוק במובן שאני רוצה חיבור, זאת אומרת אני רוצה להגיד משהו לעולם, על הדברים האלה שאני מרגיש, התחושות הנפלאות, כל הדברים האלה שאני לא רוצה שזה יהיה עצור, שאני לא רוצה שזה יעצור בתוכי. זה ממש, הרגשתי שדמיון ושינוי זה שני מילים שהן נורא חשובים, זה דברים נורא חשובים, ושחייבים לעשות איתם משהו. זו הייתה הרגשה. ובוא אני אשאל אותך, עכשיו, רצית להשמיע לנו גם עוד שיר. כן. אז בא לך עכשיו ואני אשמיע את רחוב העצב. רחוב העצב? רחוב העצב החד סטרי, זה מה שהתכוונת, לא? של אלכסנדר פן, כן. כן. רחוב העצב החד סטרי. שם חזק מאוד, רואים שזה משורר כתב את זה. רואים, לא ספק. אוקיי. רחוב העצב החד סטרי. אוקיי. איש אינו יודע כמוני את הלילה, איש אינו חי את הלילה כמוני, כמוני אין איש גובע בלילה, ברחוב העצב החד סטרי. הדרך נראית לי, מי אמר שהדרך נראית לי? הדרך בקבוקה ומבולקקה עד טיפת נשימתי האחרונה. לילה לילה פורס את הדרך, שק אבשת דומיה עורבת. לעקבותיי המתנודדים על עקבי העצב הסבוב. לא, הדרך אינה נראית לי, כי מעולם אינה חוזרת על עצמה הלוך ושוב, ולעולם חוזרת היא רק אל עצמי. כדרך היין על בית הבליעה, אל רחוב העצב, אל רחוב העצב, אל רחוב העצב, אל רחוב העצב החד סטרי. אשר כל נהרות בבל שבו לא הושיבוני לבכות על גדותיו. אגב, מה זה בכי? כי עשיתיו סמבטיון של שיכר שישמח לבב אנוש. בדרך לשם שאין לו אף פעם שום כאן. מי אמר שהדרך אינה נראית לי? הדרך נראית לי בהחלט, כי את רחוקה וקרוב לי יותר הירח. ועל קורקבן טופו הצהוב אתופף לך בשני אגרופי אהבתי. את כל הכינויים הרחוביים כל כך והרקים כל כך, סודתי התמה, כאורתי היפה, מחמל מילתי בלי ואם היו שלא הספקתי לאומרם בהיותך סמוכה לעיניי, עד כדי אין היותך,
עד כדי לראותך מסדקי עיניי המצומצמות. כמרוחק הסתערותו של המכחול על הבית. הדרך נראית לי, מי אמר שהדרך נראית לי? הדרך זה אני המסרך בדידותי ומקולל במעי לוויתן. הלילה עד אינני, אבל איני רוצה להיות אינני. אני רוצה להיות ישני. בכל במדרוני שמחה ועליות, העצב בעץ, במים ובלחם, ביין ובאישה ובאפר, אשר אני מוחץ בסוליותיי. איני רוצה להיות אינני. אני רוצה להיות ישני בכל שנייה, כי אין זמני ניתן לי באשראי, בלא קצב ומשורה. שלי הוא כל עוד אני עומס על מחוגי ליבו מסע רצונותיי וחשקיי. הנהפכים לקודש קודשים, ככל אשר אני חוטא יותר, פורח חוק הולכי בתלם. כי מי שאין חסר לו זמן, שכיר יון טפיל הוא, חי על קצבתו עד בו הקץ, קיצו של זחל על גחונו. לא, איני רוצה להיות אינני שכזה, אני רוצה להיות ישני. ואם חסר לי זמן אני שוכב שלשום וקם אתמול כדי היום, לצקת ולעצב פני המחר, כי המחר אינו יליד מחר אף פעם, הוא בין האתמולים ושלשומים. דו-קרב שורר ביני לבין הזמן, הנה לכן אני שוכב שלשום למען המחר, הנה לכן איני רוצה להיות אינני. הנה לכן אני רוצה להיות ישני ברחוב העצב, ברחוב העצב, ברחוב העצב, ברחוב העצב החד סטרי. ארור שכאיזה, שנוא שכאיזה, ואהוב שכאיזה, וחוזר חלילה. איש אינו יודע כמוני את הלילה, איש אינו חי את הלילה כמוני. כמוני אין איש גובע בלילה, ברחוב העצב החד סטרי. איזה שיר.